כולנו עדים לדיבורים ולסרטונים כנגד היהודים החרדים שודדי הקופה הציבורית שלא מגיע להם כלום. אז בואו נתבונן בכמה עובדות וכל אדם יסיק את המסקנות לעצמו. כידוע, הכנסות המדינה ממיסים מתחלקות למס ישיר ולמס עקיף. מס ישיר כמו מס הכנסה, מס שבח מקרקעין, ויש את המס העקיף כמו מע"מ, מס קנייה, מכס וכדומה. הכנסות המדינה בשנה, פחות או יותר חצי ממס ישיר וחצי ממס עקיף, רק בדרך כלל המס הישיר הוא יותר מהמס העקיף, מבחינת ההכנסות. כעת בואו נתבונן בנתון מעניין. מס עקיף, הרי כל אזרחי המדינה שווים בתשלום, דתי ולא דתי, חילוני וחרדי, כלומר, על כל 1,000 שקלים של קניות משלם היהודי החרדי לקופת המדינה 170 שקלים מע"מ, מלבד המיסים שהמוכר משלם מתוך הכסף הזה לקופת המדינה, שהרי גם הכסף הזה מגיע מהקונה בסופו של דבר. וכידוע, גם החרדים אוכלים ושותים ומתחתנים ונוסעים וקונים ביגוד והנעלה, ומשלמים על הכל מע"מ. כך גם מוצרי צריכה שמשלמים עליהם מכס, מס קנייה, בזה כל האזרחים שווים, כלומר, קרוב למחצית מהמיסים הנכנסים למדינה, כולם שווים. תשאלו, ומה עם המס הישיר כמו מס ההכנסה שהיהודים החרדים לכאורה לא משלמים כי אינם עובדים? ובכן, אולי רבים יופתעו, אבל לפי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בעוד הציבור הכללי במדינה, אחוז העובדים בו עומד על 78.2%, אצל היהודים החרדים, אחוז העובדים עומד על 61.2%, כלומר, פער של כ-17% בלבד, שגם הם כאמור משלמים מס עקיף כמו כולם, מס שלם על הדירות שהם רוכשים, שכידוע כמחצית מהסכום שכולנו משלמים עבור רכישת דירה, נכנס לקופת המדינה עבור הקרקע, מיסי מלט, יבוא, קרמיקה, חומרים שונים וכן הלאה, מיסי עובדים, מיסי קבלנים, שכל זה נופל כמובן בסופו של דבר על הרוכש עצמו. וסתם טוב לדעת, לפי הממצאים העולים מדברי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, 70% מהחרדים רכשו דירות. תעשו חשבון כמה כסף הם שילמו לקופת המדינה. הרי כל זוג צעיר שקונה דירה מקבלן, דירה שנבנתה על אדמות מדינה, אם הוא שילם 1,000,000 ש"ח, כמחצית מהסכום הזה הוא שילם לקופת המדינה. ומה עם המס הישיר כמו מס הכנסה של אותם 17% שאינם עובדים? בואו נעשה חשבון פשוט. לפי המכון הישראלי לדמוקרטיה, אחוז היהודים החרדים מכלל התושבים היהודים במדינה עומד על 12%, שמתוכם 17% יושבים ולומדים תורה ואינם עובדים. אבל תשמעו נתון מדהים. כ-95% ממס ההכנסה משולם על ידי 3 העשירונים העליונים, ורק 5% מהכנסות המדינה ממס הכנסה משולם על ידי 7 העשירונים התחתונים, שהם רוב המדינה. זאת אומרת שגם במס הכנסה אין שום נזק לקופת המדינה מהיהודים החרדים. יתרה מזאת, הכסף שחוסכות העמותות החרדיות לסעד וסיוע, כמו שהתורה מצווה אותנו לעשות חסד איש עם רעהו, הכסף שנחסך לקופת המדינה על ידי אותן עמותות עומד על סכומים בלתי נתפסים. הנה כמה נתונים. בכתבה שהתפרסמה באתר NRG, הכותרת מציינת, ארגונים חרדיים חוסכים מדי שנה מיליארדי שקלים לקופת המדינה ומופעלים על ידי מתנדבים שתורמים לא 3 שנים, אלא 10 שנים ויותר. ובכתבה עצמה, כמה וכמה פרטים נקריא מתוך הכתבה, יד שרה, ארגון שהוקם על ידי הרב לופוליאנסקי במטרה לעזור בציוד רפואי, תוך מתן אפשרות לחולה לשהות בבית במקום להתאשפז. חישוב של ימי האשפוז שהארגון חוסך בשנה מעלה שמדובר ב1,400,000,000 שקלים בשנה. אז הנה ארגון שהוקם על ידי חרדים למען כלל הקהילה והקהל בישראל, כולל סניפים ערביים, חוסך בשנה למדינה סכום שעולה על תקציב הישיבות השנתי. עזרה למרפא, ארגון שהוקם על ידי הרב פירר, מסייע למעל 100,000 איש בשנה, הן בייעוץ של הרב פירר שהינו גאון רפואי, אני קצת מדלג, הארגון עוזר גם בהפעלת מרכז שיקומי לבעלי נכויות, טיפול בחולים בביתם, מועדונית לילדי צרכים מיוחדים, מערך טיפול ביתי לילדים חולי סרטן, ואם תכפילו רק 1,000 ש"ח כנגד כל משתמש בשירותי הארגון, מדובר בסכום של 100,000,000 ש"ח לשנה. חישבו על ארגונים כמו מאיר פנים, קרמי העיר, חסדי נעמי, ארגון יד עזרה ושולמית שמחלקים 10 טונות של אוכל בכל שבוע לכאלה שבלעדי אותם סלי מזון היו רעבים ללחם כפשוטו ממש. גם ארגון זקה שעושה מלאכת קודש בשמירה על כבודם של המתים לא פעם בנסיבות כואבות.
כתבה נוספת שהתפרסמה באתר וואלה, אם ניקח לדוגמה את כמות הנתמכים על ידי אגודה כמו יד אליעזר, עובר את ה-130 אלף איש, ותקציבה עובר את תקציב משרד התקשורת ותקציב נשיא המדינה גם יחד. באמבולנסים של איחוד הצלה נעזרו קרוב לרבע מיליון איש מדי שנה על ידי למעלה מ-2,500 מתנדבים. המחזור הכספי של הארגון זהה לתקציבו של משרד האוצר. כעת הוסיפו לזה את חסדי נעמי, התמר, יד עזרה ושולמית ועוד. כל הארגונים הללו מבצעים פעילויות שוות ערך למאות מיליונים רבים בשנה, והפעילים בהם הינם חרדים שאיש לא סופר אותם כתורמים למדינה, והם פשוט שם בשבילכם. לא משנה מי אתם ולאיזה חלק של החברה הישראלית אתם משתייכים. הכתבה מסתיימת במילים, העובדה שהמתנדבים הרבים בארגונים שמניתי ובעוד כאלה שלא נכנסו לרשימה, אינם פועלים במדים עם דרגה כזו או אחרת על כתפיהם, אינה מורידה מפעילותם בקיו זה. עד כאן מבחינת הפעילות ההתנדבותית, וכמה כסף הציבור הזה מוציא מכיסו. לפי נתונים שהתפרסמו מטעם המכון הישראלי לדמוקרטיה, הממצאים מלמדים שהחברה החרדית, כך הם מציינים, מתאפיינת בתרבות המקדשת את התרומה כחלק בלתי נפרד מאורח החיים, בתדירויות תכופות ובסכומים גבוהים. והם מציינים כאן שבעוד שבתרומות הכספיות של הציבור הכללי חלה לצערנו נסיגה וירדו ל-63% מתורמי הכסף מקרב בני 20 ומעלה, בקרב האוכלוסייה החרדית המספרים עלו ומגיעים כיום ל-90% תורמי כסף מקרב בני 20 פלוס. וזאת מלבד המטבע הזר שמכניסים ראשי הישיבות שיוצאים למסע התרמות בחוץ לארץ בגלל שהמדינה מוציאה לומדי התרבות היהודית בעולם הישיבות פחות מ-4% ממה שהיא מוציאה לומדי התרבות הרומאית והיוונית העתיקה. שם התרבות עומד על סכומי עתק, הרי המטבע הזר שאותם ראשי ישיבות מכניסים לארץ עומד על מאות מיליוני דולרים בשנה. כלומר, אם נסכם את אשר ראינו עד כה, מדובר בציבור שמכניס למדינה לא פחות מהציבורים האחרים. נהיה זהירים במילים כדי לא להכעיס אנשים מסוימים, אבל אם נהיה אמיתיים, הוא תורם יותר. ומה הציבור הזה מקבל בתמורה? הנה כמה נתונים. לפי מרכז המחקר והמדע של הכנסת, בשנה שבה תקציב התיאטרון השנתי עמד על 94.9 מיליון ש"ח, התקציב לכל מוסדות התרבות התורנית במדינה עמד על 8.3 מיליון. שוב, 94 מיליון לתיאטרון, 8.3 לכל מוסדות התרבות התורנית. ואם נמשיך הלאה, הקולנוע 79.5 מיליון. מוזיקה, תזמורות, אופרה, זמר עברי, 64.9 מיליון. אני מזכיר שוב, מוסדות תרבות תורנית, 8.3. פעולות לתרבות ערבית, 10.5 מיליון. פסטיבלים לתרבות ואומנות, 9.8. אומנות פלסטית, מאוד מעניין. אומנות פלסטית, 4.9. ושוב בואו נזכיר מול 8.3 לכל מוסדות התרבות התורנית. וכאשר נשחזר לרגע כמה מיסים וכמה תשלומים מגיעים לקופת המדינה, מאותו ציבור שנותנים לו את הפרוטות האלה של ה-8.3 לתרבות התורנית, שמתוך זה גם עמותות חילוניות נהנות תחת הכותרת של תרבות תורנית. רק לסבר את האוזן, כדי לערוך השוואה הגיונית, תיאטרון הבימה באותה שנה 17.111 מיליון, הקאמרי 12.228 מיליון, וכן הלאה. אפשר לראות כאן בטבלה את הפירוט של הדברים. האם אין כאן לעג לרש? וכך מי שיבדוק את ההשקעה הכללית של המדינה באותם יהודים שהם כמוני כמוך, מה זה בעצם חרדי? חרדי הוא בדיוק אדם כמו כל אחד מאיתנו, אלא שהוא נקרא בשם הזה על שם הפסוק בישעיהו פרק סמכוו פסוק ה', שימעו דבר השם החרדים אל דברו. כלומר, אדם שאכפת לו מרצון השם, גם לו יש יצרים ויש לו ניסיונות ויש לו התמודדויות ויש לו גם נפילות, אבל הוא שואף, הוא רוצה להגיע לשלמות הרוחנית בעבודת השם. האמת שאם הדבר היה תלוי בי, הייתי מחליף את המילה חרדים, שהיום נתפסת בהקשרים לא בריאים, עם המילה נאמנים. הציבור שנאמן לקדוש ברוך הוא. אבל הוא יהודי, אדם כמו כל אחד מאיתנו, גם לו יש יצרים ויש לו ניסיונות, אז הוא לבוש קצת אחרת. ומי שיבדוק מה הציבור הזה מקבל, מה הוא נותן למדינה, מה הוא מקבל בתמורה, אני יודע שכשאני אומר את המילים נותן למדינה, יש כאלה שמיד עולה להם כל מה שהם שמעו בתקשורת, אבל הבאנו כאן נתונים ברורים שכל אדם יכול לבדוק אותם בעצמו. מה הוא נותן ומה הוא מקבל? הרי יש כאן לעג לרש. ולא ניכנס לעובדה שהוצאות המדינה על האסירים בבתי כלא עומד על קרוב ל-3.5 מיליארד ש"ח, והיהודים החרדים כמעט לא נהנים מזה ברוך השם.
גם תחנות המשטרה בריכוזים חרדיים אינם שואבים מקופת המדינה סכומי עתק כמו בריכוזים האחרים. ומה גם שהחינוך היהודי גורם שנוער וצעירים יהודים רבים לא יצרכו סמים ואלכוהול מופרז ולא ידקרו במועדונים, ועד רבה התחנכו לכיבוד הורים, לכיבוד זקנים, צעירים, אהבת הבריות. לא שווה כל זה הערכה והשקעה. והרי הם אותם אחוזים בודדים מתוך הציבור החרדי שיושב ולומד ועוסק בתורה. הרי כמו שראינו קודם, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדברת על רוב ברור של הציבור החרדי שהוא בעצם עובד ומפרנס. הרי גם מי שלומד בגיל צעיר, הוא יוצא בשלב מסוים לעבוד ולפרנס. מי שייכנס לערים החרדיות, מעורכי דין ורואי חשבון ועד נהגי אוטובוסים, אפשר לראות, אנחנו קרים בביתר עילית, אפשר לראות מי הם הנהגים, מי הם המוכרים בחנויות, מי הם העובדים בכל. כל אלה ציבור חרדי שאנשים עובדים יצאו לפרנסתם, והרי אותם לומדים הם שמשמרים את המשכיות העם היהודי, וכפי שמודים כל חוקרי ההיסטוריה היהודית, שללא לומדי התורה שמשמשים כמגדל אור יהודי לכל היהודים העובדים, ובלעדיהם היה עם ישראל מתבולל ונמחק מזמן. ובזה כולם מודים. האם לא מדובר באינטרס לאומי ששווה להשקיע בו? אפילו אדם שהוא לא בדיוק מחובר לאלוקים ולתורה ולמצוות, אבל יש כאן אינטרס יהודי לשמר את עתיד האומה. ובפרט שלאחר שנות הלימודים האלה, הם אלה שמשמשים בתפקידי מנחילי התורה לדור הבא באופן מקצועי, משכיני שלום בית, יועצי חינוך, כותבי ספרי תורה, דיינים בדיני קידושין וגיטין, לשמר את השושלת היהודית. למה נכון למדינה להשקיע סכומי עתק בשנה בבחור שלומד באוניברסיטה על התרבות הרומאית העתיקה? מה בדיוק לבשה אשתו של יוליוס קיסר? בזה שווה להשקיע, להכיר את התרבות היוונית ומה היה בהיסטוריה הכלל עולמית, איך נוהגים האינדיאנים שם מאז ומעולם. ואילו בחור שלומד ומשמר את התרבות היהודית בתלמוד, מעביר את המורשת היהודית לדור הבא, שומר על עם ישראל מהתבוללות, בזה משקיעים רק כמה פרוטות בשנה. ולסיום, כמעט כל אדם לא דתי, אפילו שמאלני, קיצוני, קיבוצניק, מה שלא נגדיר אותו, כשהוא פוגש יהודי חרדי ונכנס איתו לשיחה, קצת חיכוך בחיי היום-יום, אומר לו, תשמע, אם כל החרדים היו כמוך, הכל היה נראה אחרת. והאמת, כל החרדים באמת כמוהו. יש את השוליים הקיצוניים, כמו שאמר פעם ראש הישיבה, בארמון הכי מפואר יש גם בית הכיסא, אבל הארמון הוא מפואר. כשעומדים על כל הנתונים שהזכרנו, על האהבה, האחדות שיש בינינו, למה לתת לאותם פוליטיקאים לסכסך בינינו מתוך האינטרס האישי שלהם? הם רוצים לקדם את עצמם, והם מסכסכים בינינו? חשוב שנדע את האמת, נהיה אוהבים ומאוחדים.